אבל מה קורה חברים, כאן הרי בצדד בסרטון חדש בערוץ שלו. אנחנו במשחק ברול סטארס. אני אמר לכם משחק, אנחנו בספייק. המוד שלו סאודאון. מוד קלאסיק, כאילו רגיל כולם. בשביל לבחון דמות זה לדעתי המוד. בשביל לקבל דמות חדשה ולבחון אותה. פה את ניטה. תגיבו לאיזה משחק אתם רוצים שאני אשחק בזה הבא, אני אשחק כל משחקים, אני משחק קלאש רויאל, רוקט ליג, מה שאתם לא רוצים, כל. ברול סטארס, פול גייז, פורטנייט, פיפה. עוד רגע, מתתי פה לברוק, אני התחמקתי מזה יפה. הופה. פגוע עוד. עוד שני אמת, יפה. ברוק חוסל. אני אקח פה את התיבות האלה, ואז אני אלך לקחת את הפאוור אפ שלו. נו. יופי. אוקיי. אם אתם יכולים בבקשה לשים סאב, להירשם לערוץ, אני מאוד אעריך את זה. תודה. ולייק כמובן. אוקיי, בבל פה מתה. הוא לא יכול ללכת אחורה, וואי. האמת זה החכם שלי עכשיו. חכם מאוד. יש לנו פה את... אין לי מושג. לולה נראה לי. אני חושב שממש שזאת, כן זה לולה. והיא מחוסלת. let's go top 1. כל הכבוד אלה. עכשיו בוא נעשה דמות אחרת. מי ניקח? אני אקח את דמות שצריך איתה הרבה. אני אקח את קייז. הוא מתרגדי. יאללה, עוד משחק עם קייז. משחק האחרון שלנו להיום. יש לנו פה את אש אם אני לא טועה. אני חושב שזה אש. נורא. זה מוריד רק 420? לא מוריד הרבה יחסית. זה מוריד יותר. יש לנו זד לו, נכון? כן, זה לו. תגיבו לי מה אתם חושבים עליה, על הדמות הזאת. היא לא חדשה, אני יודע. אבל אני כאילו הייתי חלוק איתה. אמרתי, לא יודע אם היא טובה או לא. אוי, פה הצלתי. התקעתי בזה. אוי לא, הסבלטו עליי, ואני מת. טוב, לא נורא, יאללה. הפסדנו. ניצחנו כבר. ניצחון אחד המשחק. יודעים מה, יאללה, בואו נעשה עוד מוד אחרון, בראול בול, ויאללה. וזה נסיים את הסרטון שלנו. תגיבו אם אתם רוצים שאני אביא גם חברים, לשחק איתי, לשחק עוד משחקים. אוקיי. יש לנו פה את פוקו נגדנו, ניטה ודיינמייק. וואי, זה בחירות, האמת, להגיד לכם את האמת, בחירות גרועות, ונראה לי הם גם גרועים. תביא כדור. יופי. אוי, נו. בונה הם קוראים רצח. GG. הם לא טובים. אני מוחק אותם, סתכלו, וואו, זה היה יפה רצח. GG. המשחק קליל, ניצחנו. טוב, וזהו חברים, רגע, יש לנו סטאטות, רגע. נדיר, משחק יפה. יש לנו פה עוד 100. טוב, וזהו חברים שלי, זה הסרטון, אני מקווה שנהנתם, ועל הסרטון הבא, יאללה ביי.